בשיעור הזה נלמד על סדרות וטורי פונקציות. בבסיס זה בסך הכל הסדרות והטורים שאתם מכירים, רק עם פרמטר. ניתן דוגמה. יהי קבוע A ממשי, נגדיר BN להיות הסדרה A בחזקת N, ואנחנו נשאל עכשיו מה הגבול ש-N שואף לאינסוף של הסדרה BN, של הסדרה הזו. אז חלקכם עשויים לקפוץ ולומר אינסוף, אבל אם אמרתם את זה, מה הטעות שעשיתם? הנחתם הנחה על הפרמטר, הנחתם שהוא גדול מאחד. אבל אם למשל A שווה 1 ממש, 1 בחזקת N זה 1, הסדרה הקבועה 1 שואפת ל-1. ומה אני בא לומר פה? הגבול של הסדרה תלוי בפרמטר. וזה בעצם סדרות פונקציות, פשוט של הפרמטר במקום A קוראים X. בואו נראה את ההגדרה, ואז נחזור לדוגמה הזו רק עם האות X. אז הגדרה, תהי סדרת פונקציות fnx, נגדיר את פונקציית הגבול על ידי fx שווה ללימיט שn שואף לאינסוף של fnx לכל x ממשי. כלומר, מה בעצם קורה פה? זה נראה נורא מצחיק מפעם ראשונה שמסתכלים. לא, מה, הגדרת את פונקציית הגבול על ידי גבול. אז זה קצת מצחיק, אבל אם נקרא את זה לאט אנחנו נבין. x הוא פרמטר כלשהו, הוא קבוע בסיפור הזה. כלומר, אני מציב ב-fnx, בסדרת הפונקציות, מספר, נגיד 5. כשאני מציב בכל הפונקציות 5, בפונקציה הראשונה, בשנייה, בשלישית, אני מקבל סדרת מספרים. כלומר, x פה הוא קבוע, n שואף לאינסוף. זה גבול רגיל של סדרת מספרים. ואם הגבול הזה קיים, הוא פונקציית הגבול, ואם הוא לא קיים, הוא לא סופי, אז פונקציית הגבול לא מוגדרת בנקודה הזו. אני ארשום את זה ואז אדגים. תחום הגדרת פונקציית הגבול הוא ערכי x עבורם לסדרה fnx יש גבול סופי. אם אין גבול או שהגבול הוא אינו סופי, פונקציית הגבול לא מוגדרת בנקודה. ובואו נראה דוגמה ראשונה. נביט בסדרת הפונקציות fnx שווה ל-x ב-n. מי הן הפונקציות בסדרה הזו? נניח שהן מתחיל מ-0, אז x ב-0 זה 1, x ב-1, n שווה 1 זה x, ואז x בריבוע, x בשלישית, וכולי וכולי וכולי. זו סדרת פונקציות. איך נחשב את פונקציית הגבול? אז אנחנו לא חושבים עכשיו על כל פונקציה כפונקציה, אלא אנחנו קובעים x כנקודה ספציפית. מה הכוונה? פונקציית הגבול שווה לגבול ש-n שואף לאינסוף של x ב-n. זוכרים את תחילת השיעור? a ב-n? אז זה x ב-n. ואני שואל, מה הגבול של הסדרה פרמטר בחזקת n? ואז זה נורא תלוי, כן? אם x גדול מ-1, אז מה אנחנו יכולים להגיד על הגבול? שהוא אינסוף. ולכן פונקציית הגבול לא מוגדרת. אוקיי, הרי פונקציה חייבת לקבל ערכים ממשיים. אם הגבול הוא אינסוף, המידע הזה הולך לאיבוד. פונקציית הגבול לא זוכרת אם זה היה אינסוף או לא התכנס בכלל. אוקיי, מה קורה אם x שווה 1? אז אנחנו ממש מציבים 1 פה, כן? זה fn של 1. מה זה fn של 1? זה 1 בחזקת n, זו הסדרה הקבועה 1. ומה הגבול שלה? כמובן, 1. אם x הוא מספר בין מינוס 1 ל-1, אז מה יקרה אם אני אציב פה מספר בין מינוס 1 ל-1 ואשאיף את n לאינסוף? או פה אפשר להסתכל על זה. אז אנחנו נקבל כמובן 0. ואם x קטן או שווה מינוס 1, אז קל לראות שאין גבול, אוקיי? הסימנים מתחלפים והסדרה לא שואפת לאפס, כן? במינוס 1 זה קופץ בין מינוס 1 ל-1, ובמספרים קטנים יותר ממינוס 1 זה קופץ בין הגבולות החלקיים, זה מינוס אינסוף ואינסוף.
אוקיי? אז סך הכל זו פונקציית הגבול שלנו, ומהו תחום ההגדרה שלה? נרשום. תחום ההגדרה של פונקציית הגבול הוא מינוס 1 עד 1, כולל 1, לא כולל מינוס 1. אוקיי? אז עכשיו אני רוצה גם לתת המחשה ציורית למה שקרה. בכוונה התחלתי בלי ההמחשה, כי צריך להבין שההתכנסות היא פר x, קוראים לזה התכנסות נקודתית. אני מציב x קבוע ומחשב גבול נורמלי של סדרה. אני עוד לא מסתכל על זה באמת כאיזשהו תהליך של פונקציות. בסרטונים הבאים גם זה יקרה. נורא חשוב לדעת מתי x הוא קבוע ומתי n הוא קבוע. אז כרגע x הוא פרמטר קבוע וה-n שואף לאינסוף בחישוב פונקציית הגבול. בכל זאת אני אמחיש איך זה נראה. אז בואו נצייר, אני אמחק את הלוח. אז הפונקציה הראשונה שלנו f עבור n שווה 0 הייתה הפונקציה הקבועה 1 שנראית ככה. אוקיי. הפונקציה השנייה שלנו הייתה y שווה x שנראית ככה. בינתיים אנחנו לא רואים שום קשר יותר מדי, אבל בואו נמשיך. הפונקציה הבאה שלנו הייתה x בריבוע שנראית ככה. הפונקציה הבאה x בשלישית שנראית רגע, פספסתי טיפה, שנראית ככה, אוקיי? וכן הלאה וכן הלאה, הציורים ימשיכו. ומה בעצם קורה? שימו לב, במינוס 1 יש לי קפיצה, פעם הגובה פה, פעם הגובה פה, פעם הגובה פה, פעם הגובה פה, ובמינוס 1 הייתה התבדרות, ובוודאי שבערכים קטנים ממינוס 1. בין מינוס 1 ל-0, שימו לב מה קורה לפונקציות, הן הולכות ומתקרבות לציר ובין שאיפה ל-0. ומה מיוחד ב-1? תחשבו שמישהו תקע פה נעץ, כל הפונקציות מתחילות פה בנקודה 1, ולכן בנקודה ספציפית 1 זה נשאר, זה לא יורד. טיפה משמאלה ל-1, זה ילך ויצמד לפה, אבל 1 נשאר במקום. כעת נדבר על טורי פונקציות, ובשביל זה קודם כל אני אזכיר קצת את ההגדרה של טורים רגילים. אז מה זה הטור? הסכום n שווה 1 עד אינסוף של an, איך אנחנו מגדירים בכלל טור? אז אנחנו אומרים, כל פעם נוסיף עוד איבר ועוד איבר ועוד איבר, כן? נתחיל מ-a1, נוסיף לו את a2, נוסיף לו את a3, נוסיף לו את a4, ונסתכל על הגבול של התהליך הזה. כלומר, זה הגבול ש-n שואף לאינסוף של סכום n האיברים הראשונים. זו נקראת סדרת הסכומים החלקיים. היא מתחילה ב-a1, אחרי זה a1 ועוד a2, אחרי זה a1 ועוד a2 ועוד a3, ובכתיב מדויק שאנחנו נשתמש בו הרבה בהמשך, זה הגבול ש-n שואף לאינסוף של הסכום מ-k שווה 1 עד n של AK. כלומר, אנחנו סוכמים מ-1 עד n ומשיפים את n לאינסוף ורואים לאן העניין הזה מתכנס. אז זו ההגדרה של טור, וטור פונקציות, אני ארשום עוד רגע, זה בדיוק אותה הגדרה, רק שבמקום AN יש לנו איזשהו פרמטר, X, אז זה יהיה FNX, זה הכל, ובואו נרשום את זה, ואחרי זה נדגים. הגדרה תהי סדרת פונקציות fnx, x סליחה, נגדיר את הטור מ-n שווה 1 עד אינסוף של fnx להיות הגבול ש-n שואף לאינסוף של הסכום מ-k שווה 1 עד n של fkx לכל x ב-R. שוב, כמו בסדרות, אנחנו קובעים x ספציפי, 2 או 3, ומקבלים פה טור רגיל. אומרים, מה הערך של הטור הזה? מה הגבול של סכימת n האיברים הראשונים של הטור המספרי? וזה פונקציית הגבול שלנו, או הטור האינסופי. בואו נראה איזושהי דוגמה. אז למעשה הדוגמה שאני הולך להראות עכשיו זה הדוגמה, קודם כל בה"א הידיעה, היא אחת החשובות ביותר, אם לא ה, כן ה,
ושנית כבר נתקלתם בה, הטור ההנדסי. אז הדוגמה, הטור ההנדסי, כבר ראיתם את הטור ההנדסי, והוא בעצם סדרת פונקציות, הוא טור עם פרמטר. פשוט באיזה אות השתמשו שם? Q במקום X. אז אנחנו שואלים מהו הסכום מ-N שווה 0, נתחיל מ-0 עד אינסוף של X בין. למעשה אותה סדרה שהדגמתי מקודם, עכשיו אני רוצה להסתכל על הטור של סדרת הפונקציות האלה, סדרת הפונקציות הללו. אז למה זה שווה לפי ההגדרה? זה הגבול ש-N שואף לאינסוף של סכום N האיברים הראשונים, כלומר 1 ועוד X ועוד עד X ב-N פחות 1. אם למשל נציב X שווה 0, אז מה נקבל פה עבור הקבוע הספציפי 0? 1 ועוד 0 ועוד 0 ועוד 0 זה הסדרה הקבועה 1, ובאמת הטור, הסכום שלו עבור 0 יוצא 1, אוקיי? יש כאלה שישאלו מה 0 בחזקת 0 זה 1, אז באופן כללי זה ויכוח שאני לא אכנס אליו, אבל נהוג בטורים מהצורה הזו כן להגיד ש-0 ב-0 זה 1, או במילים אחרות x בחזקת 0 זה הפונקציה הקבועה 1, אוקיי? מה היה קורה אם היינו מציבים למשל 1? אז מהו סיגמה מ-n שווה 0 עד אינסוף של 1 ב-n, אוקיי? זוהי פונקציית הגבול של הטור, נקרא לה fx. זוהי פונקציית הגבול של הטור, לא של הסדרה. ובואו נראה למה זה שווה. אז לפי ההגדרה זה הלימיט כש-n שואף לאינסוף של 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 n פעמים של n, אוקיי? אגב, אם פספסתם, שמתי לב שלא הדגשתי את זה, למה זה עד n פחות 1 ולא עד n? כי זה סכום n האיברים הראשונים, zero count, התחלנו מחזקת 0, אוקיי? בכל מקרה, סכום n האיברים הראשונים זה כמובן n, כי כל האיברים פה שווים ל-1 ממש, הגבול הזה הוא אינסוף, ולכן פונקציית הגבול לא מוגדרת בנקודה, או במילים אחרות, הטור הזה לא מתכנס עבור x שווה 1. ושוב, את זה אתם יודעים, אוקיי? אני, אפילו שאני מניח שאתם מכירים את הטור ההנדסי, אני עדיין אחשב את הגבול שלו, כי הוא באמת כזה חשוב. אז בואו נעשה את זה. אז ראינו שעבור x שווה 1, הטור מתבדר, ועכשיו אני אטפל ב-x'ים האחרים. מה זה 1 ועוד x ועוד x ב-n פחות 1 כאשר x הוא לא 1? אז נוסחת סכום סדרה הנדסית זה 1 פחות x ב-n חלקי 1 מינוס x. ומה אנחנו שאלנו על הדבר הזה? מה הגבול שלו כש-n שואף לאינסוף? אז זה מחזיר אותנו לתחילת הסרטון. עבור x שווה 1 לא רלוונטי, כי עבור x שווה 1 הנוסחה הזו לא נכונה, גם כמובן שאסור לחלק ב-0. עבור x גדול מ-1 זה מתבדר, עבור x קטן שווה מינוס 1 זה מתבדר, אבל עבור x בין מינוס 1 ל-1, x ב-n שואף ל-0, ולכן הגבול שלנו הוא 1 חלקי 1 מינוס x. ושוב, זה כל כך חשוב שאני ארשום כסיכום מה גילינו פה. סיגמה מ-n שווה 0 עד אינסוף של x ב-n שווה ל-1 חלקי 1 מינוס x, כאשר תחום ההגדרה של פונקציית הגבול הזו הוא בין מינוס 1 ל-1, לא כולל, אוקיי? הסדרה x ב-n לבדה ב-1 הייתה להתכנסות, אבל הטור לא מתכנס, כי הסדרה ב-1 בדיוק שואפת ל-1, ולכן הטור מתבדר. אז זה הדוגמאות שלנו להיום, זה היה פתיח לגבי סדרות וטורי פונקציות, שמטרתו העיקרית הייתה להגיד, בינתיים לא חידשנו יותר מדי. אנחנו עושים חישובים, כמו שקוראים להם, נקודתיים. אני מניח ש-X הוא פרמטר, ושואל מה היה קורה לסדרה או לטור הרגילים עבור הקבוע X. ויכול להיות שאני צריך לחלק למקרים, כמו שעשינו. בהמשך אנחנו נלמד איך להסתכל על סדרות וטורי פונקציות גם באופן לא נקודתי. תודה רבה.